בוקר טוב לכולם, מדבר זוהר, אנחנו מתחילים את הוובינר שלנו היום בנושא מבוא לעסקים עם קוריאה. אז הנה, חנה, בוקר טוב לך, את איתנו והמיקרופון שלך גם עכשיו פתוח. חנה, בבקשה. חנה, בוקר טוב, לא שומע אותך? טוב, אז עד שחנה תעלה, אני בינתיים רוצה לעבור אתכם על לגבי המערכת הוובינר שבו אנחנו פעילים. איציק, תעביר בבקשה שקף. תודה. אז מה שאני מבקש, שבשעה הקרובה ההרצאה האינטרנטית תימשך עד השעה 12 לערך. אני מבקש שתסגרו טלפונים או תשימו אותם על השקט כדי שלא יפריעו לכם, תכינו דף ועט, יהיה לכם באמת הרבה דברים לרשום מההרצאה המרתקת הזאת של איציק, וכמובן שיהיה מקום לשאלות. אז איך אתם שואלים? שקף הבא בבקשה. בצד ימין שלכם יש את הפאנל שאותו אתם יכולים לסגור ולגלות בעזרת החץ הכתום הפונה ימינה. אם אתם רוצים להרים את היד, זה לא החץ המסומן, איפה שמסומן, אלא מתחת לחץ הכתום יש סמן עגול עם יד. אם איציק במהלך הוובינר ירצה לשאול אתכם שאלה של כן ולא, אז הכן הוא שלכם בהרמת יד, לוחצים שם על הלחצן, לא אומרים את היד פיזית. אם אתם רוצים לכתוב אותנו שאלה כמו שטל מצא את המקום, זיו, עמית, אודי ואחרים, אז כותבים את זה למטה בצד ימין ולוחצים enter. אנחנו רואים את השאלות שלכם, בין אם אתם רוצים שנדבר יותר מהר, יותר חזק, לחזור על השקף הקודם, או כל שאלה אחרת שיש לכם לשאול, אל תחכו לסוף. אתם יכולים לשאול במהלך ההרצאה, מדי פעם איציק יעצור את ההרצאה, יסתכל על השאלות שלכם וימשיך הלאה. בואו ננסה פעם נוספת את חנה. בוקר טוב חנה. בוקר טוב לכולם. עכשיו כולם שומעים אותך, בבקשה. מדברת חנה ברזילי. בוקר טוב לכולם, בוקר טוב לחברי מכון הייצוא. מדברת חנה ברזילי, מנהלת המרכז ללימודי ייצוא. אנחנו שמחים לארח אתכם בוובינר מרתק על קוריאה. תודה לרואה חשבון איציק יונה שנעתר לבקשתנו להציג את הרצאתו. שתהיה שנה טובה ופוריה לכל היצואנים. המיקרופון שלך, איציק. בבקשה. תודה חנה, בבקשה איציק. שלום לכולם, ובוקר טוב, תודה רבה באמת שהקדשתם מזמנכם לבוא ולשמוע אותי. תודה כמובן למכון הייצוא שמצא לנכון להזמין אותנו ולדבר בפניכם, תודה לזוהר על ההדרכה ועל הפלטפורמה, ושתהיה לכולנו שנה טובה כבר להתחלה. תעבור שקף. אני דווקא הייתי רוצה להתחיל בתיאור של כמה מקרים שהראו לאחרונה, ואז אנחנו נוכל ללמוד מהם ולראות איך אנחנו מתייחסים אליהם, על מנת להבין איך להתייחס למה שקורה ביחסים שלנו עם השותפים הקוריאנים שלנו, עם אנשים קוריאנים שאנחנו נפגשים. הסיפור הראשון מתחיל בחודש אפריל השנה, בתחילת השנה נבחרה בקוריאה נשיאה חדשה, זו הנשיאה האישה הראשונה שהייתה אי פעם במדינה הזאת, ושמה פארק קונהה, והיא הכריזה שהיא רוצה להפוך את קוריאה למדינת, משהו כמו מדינת סטארט-אפ, או ישראל השנייה, אם תרצו להסתכל על זה בנקודת מבט ישראלית, ולרגל זה הוזמנו אליה מיטב היזמים, הטכנולוגים, כדי לפגוש אותה ולספר להם על דעתם איך היא יכולה להפוך את קוריאה למה שהיא קוראת Creative Economy. בין הבאים בחודש אפריל ובין המוזמנים היה מר ביל גייטס, ואנחנו מדברים, מי שיסתכל אחורה, מי שזוכר, בתחילת 2013, בסביבות חודש אפריל, הייתה מתיחות נוראה עם צפון קוריאה, והאזור כולו היה כמעט על סף מלחמה. ובכל זאת, ביום שלאחר הפגישה של הגברת פארק עם
ביל גייטס, כל העיתונים הראשיים של קוריאה טרחו לשים בכותרת הראשית שלהם את התמונה הרשמית של הפגישה בין הנשיאה לבין ביל גייטס, וכולם ללא הבדל דעה פוליטית כזאת ואחרת, תקפו את ביל גייטס בזעתו המשפילה כלפי נשיאת קוריאה. וכל העניין נסב סביב התמונה הבאה, ננסה לזומים, וכמו שהיינו שואלים את ה... היו שואלים אותנו שהיינו קטנים, מה לא בסדר בתמונה? אז חדי העין שבינינו יבחינו שידידנו ביל גייטס לוחץ את ידה של הנשיאה כאשר ידו השמאלית נמצאת מונחת בתוך כיסו. הדבר הזה נתפס בקוריאה כהשפלה של הנשיאה, וזה העסיק את קוריאה במשך ימים רבים, נכתבו על זה עשרות כתבות ומאות בלוגים באינטרנט, ניתחו את למה הוא כן עשה והאם כן, כן הוא התכוון לזלזל וכו' וכו'. בשבוע שאחר שביל גייטס הגיע לבקר מר לארי פייג' וכולם היו במתח מה תומן בחובו הביקור של מר גוגל, וכאשר פורסמה התמונה הרשמית של לחיצת היד, כל המדינה בקוריאה נשמה לרווחה, וכולם היו מרוצים שההשפלה לא חזרה על עצמה. כן, וכמובן כולם פרסמו את ההבדלים בהתייחסות לנסיעה מצד כל החבר'ה האמריקאים. כמובן שידידנו ורענו מרק צוקרברג הגיע בחודש שלאחר מכן, רואים שהבחור עשה שיעורי בית, מי שישים לב יראו שהוא אפילו רוכן קדימה מעט כלפי הנסיעה, שזה תנועת קידה מסורתית קוריאנית, על מנת להביע כבוד לאדם שאותו אתה פוגש, במידה ואתה נחות ממנו בדרגה. המסקנה מכל העניין הזה, קודם כל שלא לא כל מה שמותר לביל גייטס מותר לכל אחד ואחד מאיתנו, ואולי גם ביל גייטס ישאלו אותו, הוא ימליץ פעם הבאה לעשות קצת שיעורי בית לפני שנכנסים לשטח לא מוכר. עניין אחר שאני רוצה לספר עליו, זה סיפור על גוף מאוד מאוד גדול שהחליט שהוא רוצה לקנות כל מיני מערכות מסוימות מקוריאה. השווי של העסקה היה כמה מאות מיליוני, והם העבירו מסרים לקוריאנים שהם רוצים לקנות כך וכך מוצרים, והעסקה הייתה אמורה להיות ברמה שמעורב בגוף ממשלתי. הגוף הממשלתי הקוריאני לא טרח אפילו לענות על הבקשה, מכיוון שבתוך הבקשה נכלל איזשהו תנאי שנראה לכאורה לאדם מערבי מבחוץ כתנאי פשוט מאוד, והקונים הפוטנציאליים לא הבינו מה קורה, למה אף אחד לא עונה להם כשהם רוצים לעשות הזמנה כל כך גדולה מקוריאה. הם לבשו את החליפות שלהם, נסעו לקוריאה, ואמרו שהם מגיעים לפגוש את ראש הרשות שאחראית לטפל בפרויקט הזה. ראש הרשות לא טרח להגיע באותו יום למשרד, הוא מסר שהוא נמצא או במשהו והוא לא הגיע. מי שקיבל אותם היה סגנו, נתן להם באמת גוד טיים, אבל למעשה הראה להם את הדלת בכוונה להגיד שהממשלה בקוריאה לא תהיה מוכנה לעשות את העסקים בדרך או בתנאים שהציבו הקונים, גדולים ככל שהם יהיו. אני תמיד אומר ללקוחות שלנו, הדוגמה הכי טובה לנושא הזה זה אפשר לכתוב מייל לכל חברה קוריאנית ולהגיד, אני רוצה להזמין מכם סחורה בכמות מסוימת,
בנניח מיליון דולר. הסיכויים שאנחנו נקבל תשובה על מייל כזה נוטים לאפס, מכיוון שזה לא הדרך לעשות עסקים בקוריאה, וכאשר אנחנו פונים ואנחנו משתמשים בגישות או בשיטות שלנו על מנת ליישם אותם בקוריאה, בדרך כלל זה נתפס כמו איזה משהו מוזר שבכלל אין טעם לענות לו. למרות שמדברים, אנחנו יכולים להיות קניינים גדולים, לקוחות גדולים וכו' וכו'. המסקנה מהסיפור הזה, שהדרך שלנו לא תמיד עובדת בקוריאה. אנחנו צריכים לנסות להבין איך, מהי הדרך הקוריאנית לעשות העסקים. וגם בדרך כלל הדרך שלנו להגיד, ניסע לשם וכל יהיה בסדר, והרבה מקרים לא כל כך עובד. ביקשו ממני להגיד שתי מילים על עצמי. אז אני המנכ״ל של קבוצת יונאקו, זו חברה שהוקמה לפני למעלה מ-10 שנים, והתמחותה בסגירת עסקאות ובניית עסקים עם קוריאנים, זה הדבר היחיד שאנחנו עושים, יש לנו משרדים בסיאול ובתל אביב. אני חייתי מספר שנים בקוריאה כמנהל של חברת הייטק מאוד גדולה, ושם למדתי להבין מלמטה איך האנשים המאוד מאוד נחמדים האלה חושבים. תרצה לקרוא לנו שנקרא הקוריאנים קצת יותר ולהעמיק קצת יותר על, על, על העסקים בקוריאה ועל התרבות העסקית בקוריאה. לפני שאנחנו מתחילים בהרצאה המתודולוגית והמסודרת, אני רוצה לתת כמה הערות. א', לפעמים אני נשמע קצת שאני מבקר קוריאנים, אבל למעשה אני מאוד מאוד אוהב קוריאנים, יש לי פשוט את היתרון שאני רואה אותם קצת מבחוץ, ולכן כל מיני דברים שאף אחד לא שם לב אליהם, קופצים לי מול העיניים. כל מה שאני אומר בהרצאה שלי, יש לו השלכות עסקיות. לפעמים אני מדבר על היסטוריה, ולפעמים אני מדבר על דברים שנשמעים כאילו תרבותיים ופחות עסקיים. כל דבר כזה יש לו השלכות עסקיות חד משמעיות, ומי שרוצה לשאול אותי תוך כדי הרצאה, אני יכול לתת לכם דוגמאות מפה עד הודעה חדשה, 10 ומשהו שנים. אספתי רק דוגמאות למה כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים להבין, להבין איך עושים עסקים עם קוריאה. אז כך שאני לא אנתרופולוג, אני איש עסקים, כל המטרה שלנו זה לעשות עסקים יותר טובים עם קוריאנים. דבר שלישי, אני אעשה פה המון הכללות, כי זה הדרך היחידה להעביר חומר כל כך מורכב, כי הכל בקוריאה הוא מאוד מאוד עדין, ולכן צריך המון המון זמן בשביל להסביר דברים, בשביל לעשות את זה קצת יותר פשוט, אנחנו חייבים לעשות הכללות, אז תסלחו לי אם עשיתי הכללה שאיננה לטעמכם. לפני שאני נכנס להרצאה, אני רוצה לתת הסבר קצר על התמונות שאנחנו רואים עכשיו. זה למעשה הגשר בין נמל התעופה אינשון לעיר אינשון, שהיא העיר השלישית בגודלה בקוריאה. הגשר הזה נבנה על ידי חברת סמסונג, ואורכו 23 קילומטר. מה שחשוב זה שהקוריאנים, בכל דבר כזה מצמידים גם את הרייטינג שלו. וזה גשר אף פעם לא אינצ'ון, תמיד יגידו שהגשר הזה הוא הגשר המיתרים הכי גדול או הכי ארוך בקוריאה, והוא גם הגשר המיתרים השביעי בגודלו בעולם. חשוב לנו להבין את זה, ואחר כך כשנדבר על, על התרבות הקוריאנית, אנחנו נבין למה זה קורה כך, למה כל דבר מגיע עם ציון ועם דרגה. אוקיי, אז נתחיל. מה שאנחנו הולכים לעשות היום, בזמן הקצר מאוד שיש לנו, זה א', לתת איזושהי תעודת זהות קצרה על קוריאה, להציץ טיפונת ל-DNA הקוריאני, כלומר לאותם דברים שכאשר אנחנו נראה את הקוריאנים מתנהגים, אנחנו נגיד, עכשיו אני מבין למה הוא עושה ככה וככה. נדבר קצת על מה הכוחות שמניעים את השוק, מה ההזדמנויות שיש לנו כחברות ישראליות, נדבר קצת על איך עושים מסע ומתן עם קוריאנים, וקצת טיפים למי שמתכוון לנסוע לקוריאה או בעתיד ייסע, וזה בעצם יסכם את בעצם את הרקע התיאורטי, ושם נראה בעצם איך זה בא לידי ביטוי. כמובן שאם יש שאלות, אתם יכולים לעשות ולשאול תוך כדי תנועה, וגם בסוף אנחנו נשתדל לתת זמן לשאלות. אוקיי. רק בשביל שנקבל קצת אוריינטציה, מה שמסומן בעיגול אדום, זה בעצם חצי האי הקוריאני. אם תסתכלו ימינה או מזרחה, אנחנו נראה 200 קילומטר מקוריאה את יפן.
למדינה שהיא גדולה מקוריאה בכמות האוכלוסייה בערך 2.5. משמאל אנחנו נלך עוד 200 קילומטר מזרחה ואנחנו נגיע לסין, שהיא כמובן מדינה הרבה יותר גדולה. אם נסתכל טיפה למעלה, אתם תראו שבחצי האי הקוריאני תוחמת גם רוסיה. אז כך שקוריאה בעצם היא מדינה שמוקפת בין גדולות בעולם, וככה הם גם רואים את עצמם. רואים את עצמם כמדינה קטנה שמוקפת אויבים, ובעברית אנחנו תמיד אומרים שהם בעצם סוג של ילדי כאפות, כי תמיד כשהיפנים רצו לכבוש את סין, הם קודם כבשו את קוריאה, כשהסינים רצו לכבוש את יפן, או המונגולים רצו לכבוש את יפן, כמובן קודם כל כבשו את קוריאה. קצת אבני דרך היסטוריים על קוריאה. אני רוצה רק להזכיר שקוריאנים מאוד מאוד מעריכים את העובדה שאנחנו מכירים ויודעים את הרקע שלהם. אנחנו יכולים לשבור את המנכ"לים הכי קשוחים בזה שאנחנו מדברים איתם כמה מילים בקוריאנית, שאנחנו מראים להם שאנחנו יודעים קצת על התרבות, על ההיסטוריה. זה ממש ממש שובר קרח אמיתי. זה חלק מהעניין של לתת כבוד לצד שאתה הולך לעשות איתו עסקים. הפעם הראשונה שהוקמה המדינה הקוריאנית הייתה בשנת 2300 לפני הספירה. אם תעשו חשבון, תראו שזה יותר עתיק מבחינה כרונולוגית מבעצם הקמת האומה היהודית. עד 1910 עברו בקוריאה ממלכות מממלכות שונות, ובשנת 1910 היא נכבשה על ידי היפנים, כיבוש מאוד מאוד כואב שהשאירה אחריו צלקות מאוד גדולות. דרך אגב, אם תסתכלו מה קרה ב-1905, פה הארץ נכבשה על ידי הבריטים מהטורקים. יש פה המון המון מקבילות, מי שרוצה להסתכל על זה ברמה השוואתית. בשנת 1945, סוף מלחמת העולם השנייה, האמריקאים והרוסים משחררים את חצי האי הקוריאני. הרוסים מגיעים מצפון, האמריקאים מגיעים מדרום, והם מחליטים לחלק את אזורי ההשפעה ביניהם על חצי האי. בשנת 1950 קוריאה, ורק אחרי 3 שנים עקובות מדם, המדינה משתחררת אחרי שהיא נכבשה כמעט 3 פעמים על ידי הסינים, על ידי הצפון קוריאנים וכו'. 1988, אולימפיאדת סאול, זו הנקודה הראשונה שהקוריאנים הציבו לעצמם להראות שהם חלק מהעולם, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה היסטורית, ומאז מתחילה שרשרת של אירועים שבהם הקוריאנים מראים שהם רוצים להיות חלק מאומות העולם. 1997, הכלכלה הקוריאנית חוטפת מכה שנטילה אותה לרצפה, הכלכלה נשארת בלי דולר אחד בקופה. רק לפני שנתיים, באופן רשמי, המשבר הזה הסתיים, אבל מאז הם כמובן עשו כברת דרך לא קלה. תמיד שהקוריאנים ידברו, הם תמיד יזכירו את ה-IMF. IMF זה משבר המטבעות, IMF זה בעצם קרן המטבע הבינלאומית שהיא באותו זמן ממשבר המטבעות. מילה אחת על צפון קוריאה, אזורי החלוקה, תכף התמונה תעלה, אזורי החלוקה בין צפון קוריאה לדרום קוריאה נקבעו בין הרוסים לבין האמריקאים, כך שקו הרוחב 38 הוא קו הרוחב שמפריד בין אזור ההשפעה הקוריאני, האמריקאי, לאזור ההשפעה הרוסי. מדרום לאותו קו רוחב הוקמה הרפובליקה של קוריאה, שהיא במה שאנחנו קוראים דרום קוריאה. מצפון לאותו קו הוקמה הרפובליקה העממית הדמוקרטית של קוריאה, שזוהי צפון קוריאה. לקח להם בדיוק 2 שנים או 3 מאז הכרזות העצמאות והקמת המדינות כדי כבר להיכנס למלחמת אחים בעצם, מכיוון שאנחנו מדברים על אותו עם שאוכל קורא את אותו, מדבר באותה שפה ויש לו את אותו כתב, והם אנשים שחלק גדול מהם בני משפחה. זה אינדיקציה איך אפשר לנצל בעצם את הסוג הזה של התמימות הקוריאנית כדי לשנות את דעתם ברמה של אומה. שקף הבא הוא שקף מסיום מלחמת קוריאה ב-1953.
הקוריאנים יצאו ממלחמת קוריאה, ובעשר שנים שלאחר מכן הם היו האומה הענייה ביותר בעולם. ההכנסה לנפש, התוצר לנפש בקוריאה עמד על 60 דולר, שזה היה יותר נמוך אפילו מצפון קוריאה באותה תקופה, הנמוך בעולם. מאז התרחש מה שנקרא הנס על גדות נהר ההאן, שהפך את קוריאה בשלב ראשון למה שנקרא אז נמר אסיאתי, לכלכלה ה-13 בגודלה בעולם. קצת נתונים מספריים, קוריאה, השטח של קוריאה הוא בערך 100,000 קילומטר, אנחנו מדברים על דרום קוריאה, שזה בערך פי 4 משטחה של מדינת ישראל. בקוריאה יש 50 מיליון תושבים, כולם משכילים, יודעי קרוא וכתוב, כמות בעלי התארים בקוריאה היא הגבוהה ב-OECD. קוריאנים מדברים קוריאנית, כפי שכבר הבנו, מדובר בעם שהוא עם ייחודי, הוא לא סיני ולא נגזרת של סינים או של יפנים. זה עם שקיים בפני עצמו, עם שפה משלו, ועם תרבות משלו ועם היסטוריה משלו. מבחינת דתות, מחצית מהקוריאנים מגדירים את עצמם חסרי דת, בין השאר בגלל שיש בקוריאה מערכת שהיא סמי דתית, שנגזרת מהתרבות הקונפוציוניזית, והחצי השני של האנשים מתחלק בין בודהיזם לנצרות. החלק הנוצרי של קוריאה הולך וגדל עם השנים, לפני 120 שנה כמעט לא היו נוצרים בקוריאה, היום זה קבוצה מאוד מאוד משפיעה, שיש לה המון אהבה לישראל בגלל השורשים שלנו והקשר שלנו לתנ"ך. שיעור האבטלה בקוריאה באופן מסורתי הוא מאוד מאוד נמוך, הממשלה מאוד מקפידה על שיעורי אבטלה נאותים, מכיוון שזה הציפיות של האנשים מהממשלה, לספק להם מקומות עבודה. התוצר לנפש בקוריאה הולך וצומח עם השנים, בשנתיים שלוש האחרונות הוא מגיע כמעט לרמה של התוצר לנפש בישראל. כשאנחנו מדברים לפני 10 שנים למשל, הפער היה משהו כמו 30-40%. החבר'ה האלה רצים הרבה יותר מהר, גם יותר מהר מאיתנו. הצמיחה הצפויה בקוריאה ב-2013 נעה בין 2.4 ל-3%, תלוי מי מפרסם את הזה ומתי, כי כל פעם הם נתונים משתנים. יש לנו מה שנקרא המודל של יונקו לכלכלת קוריאה, זה חלק ממנו, וזה מסביר בעצם מהי כלכלת קוריאה, איך אפשר לתאר בשקף אחד איך הכלכלה הזאת עובדת. בצד ימין אנחנו רואים בעצם מה נכנס לתוך המדינה, ואנחנו צריכים לדמיין את קוריאה כמו מפעל. לתוך המפעל הזה נכנסים חומרי גלם מסוגים שונים, וכשהמטרה שלהם זה לתמוך בתעשיות הליבה של קוריאה. אז נכנס הרבה נפט גולמי והרבה גז גולמי, היבואנית הגדולה ביותר של גז גולמי בעולם, ו10% מכלל היבוא של קוריאה זה נפט, 5% נוספים זה גז טבעי. קוריאה היא אחת הקניוניות הגדולות בעולם של אפות מתכת, של חומרי גלם, של צ'יפים, של רכיבים וציוד, שמאפשרים את הנעת המפעל הענק הזה שנקרא קוריאה. בצד השני, המדינה מייצרת ומייצאת תוצרים ומוצרים בחמש תעשיות ליבה. תעשיות הליבה של קוריאה הן כאלה שהמדינה החליטה שאלה התעשיות שבהן היא רוצה להיות באחת המקומות הראשונים בעולם. בסוגריים אתם תראו איזה מקום קוריאה נמצאת בכל אחד מהתעשיות האלה. קוריאה היא יצרנית האוניות הגדולה בעולם, לסין עם כל כוח האדם, יצרנית המכוניות החמישית בגודלה בעולם, יצרנית המסכים הגדולה בעולם, יצרנית האלקטרוניקה הגדולה בעולם, יצרנית הטלפונים הסלולריים הגדולה בעולם, יצרנית המוליכים למחצה השנייה בגודלה בעולם אחרי טיואן, אבל הראשונה בעולם בזיכרונות. בסופו של דבר זה מפעל, ואם תשימו לב, תראו שכל המוצרים שהקוריאנים מייצרים זה מוצרים
שאנחנו בשפה שלנו קוראים מוצרי חומרה. בסוף יש פה ברזלים או מוצרים מאוד מאוד מתוחכמים, אבל שהם מוצרים מוחשיים, שנמכרים בסופו של דבר או ליצרנים אחרים או לצרכן הסופי. חוץ מהשוק הזה, שזה בעצם שוק הייצוא המרכזי של קוריאה, שעובר דרך תעשיות הליבה, יש את השוק המקומי. השוק המקומי הוא שוק של מוצרי צריכה מאוד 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 גדול וחזק, ושוק של חומרי גלם למיניהם שמשמשים לתעשייה המקומית. אלה בעצם שני השווקים שאנחנו מתייחסים אליהם כשאנחנו באים לקוריאה. אנחנו צריכים לדעת אם אנחנו מוכרים לאחד מתעשיות הליבה, או אם אנחנו מוכרים לשוק המקומי. זה בעצם יגדיר לנו איך אנחנו מתייחסים ללקוח שלנו. האם הוא צריך להתחרות בשווקים הבינלאומיים, או האם הוא צריך להתחרות בשוק המקומי על המדף מול יצרנים אחרים מהעולם. זו הבחנה מאוד מאוד, מאוד, מאוד חשובה ועושה את החיים מאוד קלים. למכור לקוריאה זה משפט יפה, אבל עדיין תחת לזה צריך להיות איזה סוג של, של הבנה. כמה מילים על מה שאני קורא, ה-DNA הקוריאני. זה אותם דברים שבעצם מפעילים את ההתנהגות התרבותית ואת ההתנהגות הכלכלית של, של הקוריאני. זה, אני רוצה לספר סיפור קטן. אנחנו קנינו חברה בקוריאה הרחק ב-2003, וביום שחתמנו על ההסכם, ביום שלאחר שחתמנו על ההסכם, אני הייתי צריך לנסוע חזרה לישראל. והגעתי לחברה, וכשבאתי לעזוב, הגיע הבן אדם הכי מבוגר בחברה, ופשוט לקח לי בכוח את הטרולי מהיד, והתעקש שהוא מוביל אותי כל הדרך למונית, ושם לי את הטרולי במונית, ומלווה אותי עד ממש שהמונית שלי נוסעת לשדה התעופה. אני באותו זמן הייתי בשוק, אני פשוט נלחמתי איתו, פשוט לא הבנתי מה הוא עושה. זה סוג הדברים שאתה נתקל בהם כשאתה מגיע לקוריאה. אתה לא מבין מה קורה איתך, אתה גם לא מבין האם האנשים האלה הם מוזרים, הם מצחיקים, הם רוצים להתראותי, הם רוצים לטובתי. להתנהל מול הקוריאני בלי להבין את ה-DNA. אי אפשר, כי אחרת זה יוצר, זה יכול ליצור מלחמות, וזה יכול ליצור המון המון חיכוכים וחוסר הבנה. לקוריאנים יש קוד תרבותי מאוד מורכב, אבל מה שיפה שבניגוד למקומות אחרים בעולם, הם פשוט פועלים לפי אותו קוד תרבותי, ולכן יש לנו, מי שיש לו את הקוד, יכול להשתמש בו. רק להזכיר שמי שאחראי על חלק מהקוד התרבותי הקוריאני זה הבחור הזה, שלדעתי הוא הבן אדם הכי חשוב בהיסטוריה של קוריאה, למרות שהוא לא היה קוריאני, הוא היה סיני בשמו קונפוציוס, ואותם 50%, או בעצם 100% מהקוריאנים, מתנהגים היום לפי תורתו, וקונפוציוס כפי שהיא הומרה והוטמעה בתרבות הקוריאנית על ידי הסקולרס, על ידי המלומדים הקוריאנים לאורך מאות שנים. כמה מהדברים שקונפוציוס התחיל זה בעצם שהכל כרוך במערכות יחסים. זה אומר שאם אתה מדבר עם מישהו כלשהו, אתה צריך לסמן לעצמך מי האיש הזה, והאם יש לי איתו, איזה סוג של מערכת יחסים יש לי עם אותו בן אדם. אני מדבר עכשיו בין קוריאנים. בין קוריאנים, הדבר הראשון שאותו כל קוריאני מתייג כאשר הוא מדבר עם בן אדם, זה מה מערכת היחסים שלו עם אותו בן אדם. האם זה, למשל, יש מערכות יחסים בין אב לבן. כל המערכת יחסים הזאת מושתתת על ידי זה שכל אחד מהאנשים האלה מבין מה תפקידו כאב, מה תפקידו כבן, מה מותר לו לעשות, מה אסור לו לעשות, כיצד עליו לפנות לבן שלו, כיצד עליו לפנות לאביו, האם מותר לו ללגום מהכוס כאשר פניו אל האבא, או שהוא צריך להסיט את פניו, רשימה שלמה של איזה סוג, הנושא הזה של יחסים זה אחד הדברים הכי חשובים שצריך להבין בקוריאה. בלי יחסים, למעשה, אין נאמנות, כי ברגע שאין לך מערכת יחסים עם מישהו, הוא למעשה לא קיים, מכיוון שמערכת היחסים שלך איתו איננה מוגדרת. ולכן, אם אנחנו נגזים טיפה, אז אם אין לך מערכת יחסים עם מישהו, אז האיש הזה, מכיוון שהוא לא כל כך קיים, אז אפשר גם לשקר לו ולרמות אותו, ואולי
לא לשלוח לו את הסחורה בזמן, ואולי לא לשלוח לו את הסחורה בכלל, ואולי לקחת מקדמה ולשלוח את הסחורה בעיכוב, וכל מיני כאלה דברים שאנחנו נתקלים בהם כל הזמן. זה הכל עניין של יחסים. ברגע שיש יחסים במקום, הדברים מסתדרים ברוב המקרים. לבנות יחסים זה קצת מורכב, וזה לא בדיוק משהו שקורה ביום אחד. איזה מערכות יחסים אני רוצה להדגיש? יש יחסות, מערכות יחסים שמוגדרות בתרבות, בקוד הקוריאני, בין נחר שאזרח במדינה יש לו מערכת יחסים של כבוד ושל ציות מול השלטון, אחר כך נראה מה עושים עם זה. יש מערכות יחסים בין איש צעיר לאיש מבוגר, לגיל יש חשיבות מכרעת בקוריאה. כבר היה לנו סיפורים של אנשים ישראלים שעברו לעבוד בחברה בינלאומית בקוריאה, אנשים מוכשרים בצורה בלתי רגילה, אבל מכיוון ששמו מתחתם צוות של 30-40 איש שכולו היה יותר מבוגר מהמנהל המוכשר והבאמת גאון, אבל באותו רגע שהוא הגיע לעבודה, הצוות כולו הפסיק לעבוד, מכיוון שאין מצב שבן אדם בן 35 ידווח לבן אדם בן 30 או 32. זה פשוט לא קורה. ועד שעלו על זה ותקנו את זה, הכל הסתדר. ודוגמאות כאלה אנחנו רואים, אז מה, הנושא הזה של גילאים הוא מאוד מאוד חשוב. זה מגיע למצבים, למשל, שאנשים, יכול להיות מנכ"ל ישראלי מאוד מוכשר שמנהל חברה מאוד מצליחה, אבל הוא נראה צעיר והוא צעיר, מאוד קשה לקוריאנים לבוא ולראות שעל כרטיס הביקור של הילד הזה כתוב מנכ"ל, ואין לו בכלל שערות אפורות, והוא צריך מולו עומדים מנכ"לים שרובם בגילאים של 45 בצפון. אז מערכות היחסים זה דבר מאוד מאוד חשוב. הקוריאנים, ברגע שהם יראו שאתם רציניים, הם יגידו לכם, you want to build business relationship with you. מערכות היחסים העסקיות זה מערכת יחסים מוגדרת. ברגע שהתחלת לבנות מערכת יחסים עסקית, זה תעודת הביטוח שלך. מערכות היחסים הן מערכות יחסים אישיות, לא מערכות יחסים בין עסקים. ואת המערכות יחסים האלה אתה מטפח במשך מול קוריאה, זה לא לוקח יום ויומיים, זה גם לא לוקח שנה ושנתיים, זה לוקח המון המון זמן, אבל זה בעצם תעודת הביטוח שלנו. עוד נושא שמאוד חשוב להבין, קוריאה היא מדינה הומוגנית. מדינה הומוגנית זה אומר שגם ברמה של להסתכל לקוריאנים ברחוב, אנחנו רואים שכולם נראים אותו דבר, רגושים אותו דבר, יש מעט מאוד שמות קוריאנים, כל המכוניות בקוריאה הן באותו צבע למשל, באותם צבעים וכו' וכו'. והמסקנה, או מה שנגזר מכל הדבר הזה, שבעצם לקוריאני, בסל המחשבה שלו יש עיקרון אחד לכל אירוע. זה אומר שיש לכל מקרה או לכל אירוע יש דרך מסוימת בלבד שהיא בנושא מסוים. וזה גוזר המון על היכולת לצאת מהקופסה ולהיות גמיש. מה שלנו מאוד מאוד קל לשנות את דעתנו פעם בשעה ולמצוא דרך חדשה, שם זה מאוד מאוד קשה. דבר שלישי שהוא אחד מאבני הדרך של ההצלחה הקוריאנית, זה היכולת של קוריאנים לבצע דברים במהירות שלא תיאמן. כלומר, אם אצלנו אנחנו חושבים שאנחנו מהירים, אז אנחנו פשוט לא יודעים על מה אנחנו מדברים. אני יכול לתת דוגמאות מהחיים, אבל אנחנו פעם ביקשתי לבדוק אצלי בצוות בחברה על איזשהו מכשיר שפיתחנו, האם אפשר להוסיף לו איזו פונקציה מסוימת, ונניח איזה כפתור בצבע צהוב, ולא חזרו אליי. אחרי שבוע שאלתי מה קורה עם זה, אמרו לי שזה כבר בייצור. כלומר, אין פה יותר מדי זמן, ברגע שההוראות ניתנות, אין זמן למחשבה, גם לא מקדישים יותר מדי זמן למחשבה, מכיוון שמקבלים הוראות, והתפקיד של האנשים שמבצעים, התפקיד שלהם זה ממש לעשות את העבודה כמה שיותר מהר. לכן גם קוריאה היא המדינה שבה שעות העבודה הן הכי ארוכות בעולם, ובמקביל גם שיעור ההתאבדויות הוא הכי גבוה בעולם כמעט, אבל היכולת שלהם לעשות עבודה, לתת תוצרים במהירות בינלאומית,
זה היתרון התחרותי הקוריאני הכי הכי בולט. בעצם אנחנו מדברים על דרך חיים יותר מאשר עיקרון, זה ממש ממש דרך חיים. דבר שלישי שהייתי מדגיש זה הנושא של אחריות אישית. אנחנו תמיד נתקלים ב... בוא נתחיל אחרת. בישראל על מנת לקבל העלאה בדרגה, אני תמיד אומר, ולדרגה יותר בכירה, אתה צריך להיכשל בתפקיד הנוכחי שבו אתה עוסק, ואז יקדמו אותך לעבודה בחברה אחרת, בתפקיד יותר בכיר. בקוריאה אין כאלה דברים. בקוריאה מישהו שנכשל, זה כתם שהולך איתו כל החיים. וזה תוצאה של מערכת שמקדשת את המוניטין האישי ואת הרייטינג של כל בן אדם ובן אדם. אם תזכרו, דיברנו על הגשר הכי ארוך בקוריאה והשביעי בגודלו בעולם. כזה דבר יש לכל בן אדם. מקדמותו הוא יודע באיזה מקום הוא בכיתה ובאיזה מקום הוא בגן, וההורים שלו יודעים שהוא מקום שלישי, וההורים שלו מקבלים אס-אמס כל פעם שהוא מקבל ציון באיזה מבחן בגן חובה, והכל נמדד והכל הכל מתויק, וכל בן אדם סוחב איתו את המוניטין הזה איתו לכל חייו. והפטנט הזה הוא מדהים בעוצמה שלו, מכיוון שכל אחד נושא איתו אחר. ההתנהלות של האנשים זה כאילו הראש שלהם מונח על השולחן בכל אחד מהפעולות שהם עושים. ולכן כולם בפניקה וכולם בחרדה וכולם בלחץ על הביצועים שלהם באותה שנה ובאותו חודש. ויש על זה סיפורים מפה עד אפריקה. מנכ"ל שנכשל בקוריאה אין לו שום סיכוי בחיים לקבל תפקיד של מנכ"לות בחברה אחרת. אוקיי, מה מניע את הכלכלה? דבר ראשון זה הממשלה. הממשלה בעצם מכתיבה את הכיוונים, היא משקיעה את הכסף במקומות שהיא רוצה לקדם, ולנו זה מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו בדרך זה יודעים לזהות איפה נמצא הכסף הגדול. והממשלה מחליטה מה הכיוונים של הכלכלה. הנשיא הקודם של קוריאה היה לו 100 ימים, בסוף 100 ימים הוא הגיש תוכנית שקראה לקוריאה להפוך לכלכלה ירוקה ולהיות ירוקה בעולם. בנושא הזה הושקעו בקוריאה בחמש השנים שבהם הבן אדם הזה היה בנשיאות, סדרי גודל של בין 40 ל-50 מיליארד דולר, רק על ידי הממשלה. ובשביל לקדם את היכולת של קוריאה בתחומים האלה. זה ההבנה של מה עושה הממשלה ולאן היא הולכת, גוזרת אחריה את כל מה שהכלכלה עושה, כולם מיישרים קו עם הממשלה. כולם מיישרים קו, כולם רוצים ללכת בנתיב שבו הממשלה מכתיבה, כי שם נמצאת האג'נדה של המדינה. בואו נחשוב מה קורה אצלנו, אם הממשלה מחליטה ללכת לכיוון מסוים, כולם ילכו לכל שאר הכיוונים, ואיזה מעטים שטעו בדרך אולי ילכו בדרך שהתוותה הממשלה, וזה מראה גם את ההבדלים הבולטים בינינו. בצורת ההתנהלות של מדינה. בקוריאה מתכננים קדימה 5 או 10 שנים, עם חנות החלטה, כל המדינה תקום עליו ותגידו שלא עושים כאלה דברים. הגוף השני שמנהל או מניע את הכלכלה זה הטייקונים, מה שאצלנו קוראים הטייקונים, בקוריאה הם נקראים ג'בולס, אלה אותם גופי על, קונגלומרטים, שיש בהם החזקות מסועפות בהמון המון תחומים, כולם עסקים של מיליארדי דולרים. אנחנו פה בארץ מכירים רק את LG ואת סמסונג ואולי את יונדאי, אבל אלה ממש רק השכבה העליונה של החברות. מתחת לזה יש המון המון גופים ענקיים שפועלים בכל העולם במגוון תחומים. כל האנשים האלה נשלטים על ידי משפחות מקומיות, ויחסי ההון שלטון שם הם ברורים וחדים. הם כולם רוצים לרצות את הממשלה, הם כולם מיישרים קו עם המדיניות של הממשלה, ובמקביל הם מקבלים גיבוי כאשר הם צריכים. אנחנו תמיד רוצים לראות את אותו גוף קוריאני שאנחנו עובדים מולו, מה האג'נדה שלו, מה התוכנית העבודה שלו, ואיך אנחנו יכולים לעזור לו בתוכנית העבודה. הגופים האלה מאוד מסודרים, קשה מאוד להכניס להם כל מיני המצאות תוך כדי השנה. בשנת העסקים. מה לנו כישראלים?
מה אנחנו יכולים לעשות כישראלים מול קוריאה? דבר ראשון, יש כמה הבדלים בינינו לבין קוריאה שמייצרים בעצם הזדמנות, בעיקר בתחומים הטכנולוגיים. זה גם חלק מהמודל, מה שאנחנו קוראים המודל של יונקו לכלכלת קוריאה. אנחנו נתפסים בקוריאה כמקור לטכנולוגיות ליבה. זה טכנולוגיות שמניעות תעשייה, זה לא איזה טכנולוגיה שמשפרת משהו, זה טכנולוגיות שעושות, שפורצות דרך. בקוריאה יש צורך אדיר, אם נסתכל מהמתחרות של קוריאה בעולם, מצד אחד זה סין, שכל הזמן מנסה להדביק את הפערים הטכנולוגיים, מצד שני זה יפן, זה ארצות הברית, זה גרמניה. זה אותן מדינות שמחזיקות בטכנולוגיות ליבה, שמאפשרות להן להיות מובילות בעולם. הקוריאנים צריכים את הטכנולוגיות האלה כמו אוויר לנשימה על מנת לתחזק את התחרות שלהם בעולם. ואנחנו בהחלט נמצאים במצב שאנחנו תיאורטית יכולים לספק להם את הטכנולוגיות שהם צריכים. דבר שני, אנחנו מעצמה של תוכנה, הקוריאנים כפי שראינו הם מעצמה של חומרה, יש פה סינרגיה מאוד מאוד טובה. הדבר השלישי זה שאין בינינו תחרות ישירה, אנחנו לא מייצרים מוצרים, אנחנו לא יפן שמייצרת מכוניות ומתחרה בקוריאה, ולכן באופן עקרוני לקוריאנים מאוד מאוד יהיה קל לעשות איתנו עסקים, מכיוון שיש פה סינרגיה מאוד מאוד טובה בתחומים האלה שדיברנו, ומצד שני יש פה המון המון כשלים והמון עיוותים שגורמות לכל התהליכים האלה להיות מאוד מאוד כבדים. וזה כל תעשייה לגופה, אבל זה דברים שאפשר לשפר. מה אנחנו כישראלים צריכים להסתכל? אני מדבר מבחינתכם כיצואנים. שנייה, אני מחכה שהשקף יעלה. קודם כל, אנחנו צריכים להיצמד לתעשיות הליבה. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מספקים את הטכנולוגיות שלנו, את השירותים שלנו, לתעשיות הליבה שמנינו אותם, זה רכב, אוניות, אלקטרוניקה, מובייל פונס וכדומה. שם תמיד יהיה צורך בטכנולוגיות הישראליות, מכיוון שזה נותן להם את היתרון התחרותי הגלובלי. דבר שני, זה להיצמד לסדר היום הממשלתי. אנחנו תמיד מסתכלים לאן הממשלה הולכת, איפה היא משקיעה את הכספים, ואיזה תעשיות הממשלה מתכננת לפתח. ממשלת קוריאה, כמו שאמרנו, מחליטה איפה היא רוצה לשים את המשאבים שלה ובאיזה מקומות היא רוצה להיות המובילה של העתיד. הקוריאנים מבינים שהם לא יכולים להיות מספר אחד באוניות לאורך זמן. הם חייבים לייצר את תעשיות העתיד. באותן תעשיות עתיד יש המון המון השקעה של רכש ושל ידע, ושם אנחנו יכולים לעשות הבדל גדול, כי לנו יש ביד את כל הטכנולוגיות ואת כל היכולות שיכולות לעזור להם לבנות תעשיות מנצחות של העתיד. הדבר השלישי, זה צריך להיצמד לתוכנית העבודה של הארגון. אם אנחנו עובדים מול ארגון קוריאני גדול או בינוני, לארגון הקוריאני יש תוכנית עבודה. תוכנית העבודה שלו מכתיבה מה הוא יעשה באותה שנה. אתה יכול להספיק קרוב אליהם, יש לך כבר איתם יחסים, כמו שדיברנו, הם יגידו לך, אנחנו השנה מחפשים מוצר כזה וכזה, או השנה אנחנו נשיק מוצר כזה וכזה. זה דברים שהוחלטו בהנהלה, לאף אחד אין יכולת לערער עליהם. כל בן אדם בארגון מסתובב בכיס עם רשימת המשימות שלו, איך הוא תורם על מנת להגשים את תוכנית העבודה של הארגון. אם אנחנו יודעים מה מופיע בפתק הזה שנמצא אצלהם בכיס, יש לנו את המפתח להצלחה. אם אנחנו מנסים למכור להם משהו שהם לא חושבים שהם צריכים השנה, אנחנו, יכול להיות שהם יעשו לנו מד גוד טיים, אבל הסיכוי שזה ייכנס לתוכנית העבודה שלהם, בניגוד לצורך הבסיסי שהוכתב על ידי ההנהלה, הוא לא גבוה. אז צריך להיות ער וערני לעניינים האלה. אוקיי. מה אנחנו מבחינת תעשיות? אז תעשיות, דיברנו שקוריאנים מפתחים תעשיות עתידיות. תעשיית מדעי החיים כבר מזמן נמצאת על הרשימה של הקוריאנים, גם ברמה של פיתוח תרופות, גם ברמה של פיתוח ציוד רפואי וביוטכנולוגיה. סמסונג השקיעה עד היום
כ-20 מיליארד דולר בבנייה של היכולות שלה בתחומים האלה, ואנחנו נתחיל לראות אותם בשוק, במיוחד האנשים המקצועיים שבינינו, לרבות השקעה של מיליארדים במפעל שמייצר ביוסימילר, זה תרופות ביוטכנולוגיות, שעוד מעט מרחיבים אותו ומכפילים את הגודל שלו. התחום השני, זה כל, כמובן כל התחומים של הטכנולוגיה והנגזרות שלהם. תעשיית ה-LED מאוד מפותחת בקוריאה, הם מתכננים להיות מובילים בעולם. תעשיית הדיספלי שם, ויש לנו גם כן מה לתרום שם וכו'. כל התעשיות הירוקות למיניהן עדיין נהנות מרוח גבית, וצריך שם לראות מה אנחנו יכולים לתרום. תעשיית הרכב, הרבה עבודה, אבל יש גם הרבה ביקוש מהצד הקוריאני לדברים שאנחנו יכולים לתת להם את היתרון הטכנולוגי שלנו. כל התחום הצבאי, HLS, Cyber Security, מאוד מאוד על האג'נדה הקוריאנית. התחום האחרון, בעיקר בגלל שהיו התקפות מאוד גדולות על קוריאה בשנה האחרונה. יש כל מיני תחומים שהם תחומי נישה, ושם דווקא אנחנו כישראלים יודעים לעשות עבודה יפה. כל התחום של חינוך ומוצרי ילדים, יש חברות ישראליות שמלמדות אנגלית בקוריאה. יש חברות שיש ספרי לימוד, לא ספרי לימוד, סיפרי. ישראלים שנמצאים על המדפים, מתורגמים לקוריאנית וכולי וכולי. אם מזהים את הנישה ומזהים את היכולת שלנו לתת שם פייט טוב, בהחלט יש מקום להסתכל על התעשיות האלה. השוק המקומי, כפי שהזכרנו, יש בקוריאה שני שווקים, השוק לייצור, השוק המקומי. בשוק המקומי השוק הוא גדול מאוד. מדובר במדינה של 50 מיליון תושבים שמאוד חשוב להם איך הם נראים ואיך הם, במה הם נוהגים ואיפה הם גרים. אבל מצד שני, מכיוון שהשוק הזה מאוד מאוד גדול, הוא שוק מאוד מתוחכם, פועלים עליו כוחות שהדבר הכי נעים שאני יכול להגיד עליהם זה שהם לא כוחות שוק. תחשבו על מישהו שהוא קניין ברשת מאוד גדולה ויש לו חבר שלמד שנה מעליו באוניברסיטה. ובמקרה מוכר מוצרים שהקניין הזה צריך לקנות. אין שום סיכוי שהוא יקנה מישהו כלפיו חובת נאמנות. אותו אחד שלמד מעליו יש לו כלפיו חובת נאמנות. את כל הדברים האלה צריך לזהות לפני שנכנסים לשטח. אז צריך פה המון המון עבודת הכנה. השוק מאוד מאוד מוכוון של מותגים ושל חדשנות ושל גם מותג גם מבחינת מיתוג. נניח שאנחנו נביא מישראל, סתם לשם המחשה, טלפון סלולרי הכי יפה והכי מתקדם בעולם, מכיוון שישראל איננה נתפסת כמעצמה מיתוגית בקוריאה, כמותג בתחום הטלפונים הסלולריים, היכולת שלנו למתג את הדבר הזה ולהכניס אותו לשוק, תהיה מאוד מאוד קשה, מכיוון שישראל איננה נחשבת בקוריאה כמותג בתחום הטלפונים הסלולריים. אבל אם אנחנו נביא תרופות, אנחנו נביא מוצרים צבאיים, אנחנו נביא מוצרים חינוכיים, כי ישראל נתפסת כמעצמה בתחום החינוך, שם יש לנו יתרון מיתוגי, ושם אנחנו יכולים לעשות את ההבדל. אוקיי, צריך שותף מקומי חזק. אני לא רואה הרבה אפשרויות לעשות עבודה ישירות מול קניין קוריאני. צריך, יש פה המון המון עבודה, אבל אם אתה החלטת שזה הדרך, בסופו של דבר, התגמול פה הוא בהחלט ראוי. וצריך לחשוב טוב טוב עם אנשים שמכירים, האם באמת שווה ללכת לדרך הזאת, זו דרך ארוכה מאוד מאוד. יש לנו לקוח שאנחנו נמצאים איתו 6 שנים בתהליך להחדרת המוצר שלו לקוריאה, דרך רשויות תקינה ואכיפה ורישוי, ואנחנו יודעים שהשוק הזה הוא שוק מאוד מאוד טוב ללקוח, אבל אם אין לך את היכולת לסחוב את הדבר הזה, כמות ארוכה מספיק של זמן, חבל להתחיל. יש מה שאנחנו קוראים הסרט, אני אעבור עליהם בקצרה, וזה ככה נותן סיכום לכל הדברים שדיברנו עד עכשיו. זה מבוסס על מחקר שנעשה באוניברסיטת סיאול. בואו נראה. קודם כל, כפי שדיברנו, הכל קשור במערכות יחסים. צריך לבנות מערכת יחסים אישית עם אותו מקבל החלטות שנמצא בצד השני של הארגון.
זה לוקח המון זמן, בחלק מהמקרים הוא גם עובר תפקיד באמצע, אבל עדיין זה הדבר הכי חשוב לעשות. כמה שלא נוכל להזכיר את זה, נזכיר את זה, יש תמיד האנשים שאחרי פגישה אחת בקוריאה, כבר מספרים לכולם שיש להם חבר בסמסונג. אז יש, זה קצת, אני לא חושב שהחבר בסמסונג תמיד חושב שיש לו חבר בישראל, אבל בסדר. יש לנו את הצורך הזה לחזור מפגישה, להגיע בבוקר, לחתום על מסמכים ולצאת בערב, ולחשוב שהכל בסדר. יש אנשים כאלה מתקשרים אלינו פעם בחודש להגיד שהיינו בקוריאה וחתמנו וסיכמנו, ואף אחד לא עונה לי למיילים ואף אחד לא עונה לי לטלפונים. כל המבצעי בזק האלה לא עובדים. זה חלק מהקטע של פניית מערכות היחסים. דבר שלישי זה שההחלטות בקוריאה מתקבלות מחוץ לחדרי הדיונים. זה אומר, האיש שיושב מולך במשא ומתן, הוא לא מקבל ההחלטות. מקבל ההחלטות יושב בחוץ, או המנכ״ל שלו, או המנהל שלו, או הדירקטור שלו, הוא נתן לו הנחיה מה לקנות ובאיזה תנאים. הבן אדם שמולך, כמות היכולת שלו לקבל החלטות ולשנות דברים היא מאוד מאוד קטנה. ולכן אנחנו מגיעים תמיד עם מלוא הסמכות להחליט, לחתוך, לעגל. מצד השני יושב מישהו שאין לו שום גמישות. צריך להזכיר, צריך להבין את זה וצריך להפנים. יש לא מעט מקרים שהיו לנו בעבר על אנשים שלא הבינו למה הם לא מצליחים בכלל להגיע לאיזשהו עסקה בקוריאה, ובסוף הסתבר שהם שלחו את האישה הכי מוכשרת אצלהם בארגון כדי לנהל את המשא ומתן. אני מצטער בפני כל אנשים, אבל זה פשוט לא יכול לעבוד מסיבה פשוטה. אנשים בקוריאה מקבלי ההחלטות הם גברים. כפי שאמרנו, הגבר הקוריאני צריך לבנות מערכות יחסים על מנת לעשות עסקים. בלי אני מניח שיהיה קשה מאוד לגבר קוריאני מנכ״ל לבנות מערכות יחסים עם אישה צעירה ישראלית או מבוגרת ישראלית מוכשרת וחכמה ככל שתהיה. אבל כנראה שזה, אני מקווה שזה ישתנה, עכשיו יש לנו נסיעה חדשה וכו' וכו'. טוב, כל הקטע של כבוד ונימוס לא צריך לדבר עליו יותר מדי. אנחנו בהתנהגות שלנו כישראלים נחשבים בקוריאה מאוד אגרסיביים. אנחנו מדברים בקול, אנחנו מנחשפים בידיים, אנחנו די אגרסיביים, אנחנו גם אומרים את כל מה שאנחנו חושבים בפנים. זה דברים שנחשבים לא מכובדים בקוריאה, ולכן צריך טיפה להרגיע. אין בעיה, זה בעיה של כולנו, צריך פשוט לדעת את זה. שפה בקוריאה היא מחסום רציני. אני אומר שגם אם בצד שמולך מדברים אנגלית, עדיין אתה לא מבין אותם. ויש לנו לקוחות שתמיד היו אומרים לי, איציק, אני שולח המייל שקיבלתי באנגלית, תתרגם לי אותו לאנגלית. כי לא כל מה שנכתב במילים אנגליות באמת משקף את המשמעות שלו באנגלית. צורת החשיבה היא אחרת לגמרי. קוריאנים לא אוהבים לנהל מסעים ומתנים, שזה דבר לא נעים עם הלקוח שלהם או עם הצד השני שלהם. תמיד יש אמצע שהוא אמין על שני הצדדים, ודרכו מועברים המסרים הפחות נעימי והפחות הפחות ככה שתורמים להרמוניה. מסע ומתן בקוריאה הוא מתחיל רק כאשר נחתמים ההסכמים. בסופו של דבר הכל עניין של מה קורה באינטרסים של אותה חברה ביום יום, ביום שאחר מכן, בשבוע שלאחר מכן, חייבים להיות כל הזמן עם יד על הדופק. זה אף פעם לא נגמר ביום של החתימה, זה אפילו לא מתחיל. קוריאנים הם מאוד מאוד אגרסיביים במסע ומתן ובעסקים בכלל, אבל זה אגרסיביות שהיא מאוד מאוד שקטה, ולפעמים אותנו זה מרתיח. וצריך לדעת להכיל את זה ולהתמודד עם זה. לנו יש אובר יצירתיות, יש לנו תמיד את הפטנט, איך לכתוב בהסכם, איך לייצר את המוצר בצורה כזאת או אחרת. אצל קוריאנים, כמו שאמרנו, יש רק דרך אחת לעשות דברים. כל הפטנטים שאנחנו מביאים אצלנו ביצירתיות המדהימה שלנו כישראלים, הם מאוד, קוריאנים מאוד נהנים לשמוע אותם. הסיכוי שיצא מזה משהו בסוף הוא לא גבוה, אז לכן צריך להיות זהיר עם פתרונות יצירתיים.
יש לנו עוד כמה דקות. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לשמוע. אם לא, אני אתן עוד 3 דקות של עוד כל מיני נושאים. כמובן שאתם יכולים להיות איתנו בקשר בזמנכם. איציק, יש לך שאלות בצד ימין של זיו ושל עמית. בצד ימין? דווקא ב-questions אני אצלי ריק. אולי זה ב... אתה רוצה, אני אשאל את השאלה של זיו. זיו שואל, זיו דמבינסקי שואל, מי הגופים שפועלים מטעמם בישראל לאיתור טכנולוגיות חדשות? שפועל מטעמם של הקוריאנים בישראל לאיתור טכנולוגיות חדשות? יש שני גופים בארץ שיש להם מרכזי פיתוח בישראל, ויש להם יכולות לעשות סורסינג ואיתור של טכנולוגיות. סמסונג יש מרכז פיתוח בשרון, ושם יש גוף, יש בחור בשם דורון, שהוא אחראי על ה-Technology Sourcing, הוא בעצם נקודת המפגש מול קוריאה, הוא יודע להרוס את הדברים ולהעביר אותם למרכזי הפיתוח של CTO בקוריאה. וגם ל-LG יש מרכז פיתוח קטן בהרצליה, ושם יושב בחור בשם... אני עוד מעט אזכר בשם, והם גם מתעסקים בתחום הזה של לספק בעצם את הטכנולוגיות כפי שמוגדרות על ידי ה-CTO בסיאול. מעבר לזה יש כל מיני משלחות שבאות והולכות, אבל אין אנשים שיש להם מוסד קבע פה שזה תפקידו. אני מקווה שעניתי. אתה רואה את השאלות? זוהר? כן, אתה רואה את השאלות? לא, לא. ב-questions? לא. ב-questions אין, יש... יש, כן. אוקיי, אוקיי, זה פשוט. יש לי היי מעמית. יש לי בוקר טוב מזיו, אבל אין לי משהו עם תוכן. אוקיי, אז אני אקריא לך שאלה של עמית פלד, הוא שואל, מה היכולות של שותף קוריאני בתחום הביוטק לפעול בשוק של אסיה ואסיה פסיפיק? בדרך כלל, אוקיי, עכשיו אני רואה את השאלה. ובינתיים תעביר עוד, רגע, לפני שאתה עונה, תעביר עוד שקף אחד קדימה. אוקיי. תגיע לשקף האחרון של השאלות. אוקיי. יפה. כן. אוקיי, כן, אוקיי, עכשיו אני רואה איך השאלות התחברו לי. יופי. ככה, השאלה לגבי ביוטק. אם אני הבנתי נכון, השאלה היא לגבי היכולת של קוריאנים להיות צינור לשווק טכנולוגיות ביוטק באסיה. כן, כן, אני רואה את השאלה עכשיו, את זה שלי הסגור. הקוריאנים, מכיוון שיש להם יכולות ביוטק שהן נבנות בשנים האלה, אתם בטח שמעתם על שכפול כלבים ועל כלבים בצד כל מיני פטנטים קוריאנים. יש להם יכולות לא רעות, אבל הטכנולוגיות הן יחסית לא מתקדמות מספיק בשביל לקבל אישורי FDA. מצד שני, כל אחד מהקונגלומרטים הקוריאנים יש לו זרועות בכל המדינות החשובות באסיה. ולכן, בתוכנית העסקית שלהם תמיד תהיה להתחיל עם השיווק של המוצרים שלהם, אם זה תרופות או תרופות ביולוגיות וכו' וכו', תמיד בשווקים, סליחה, בשווקים הקרובים, זה יכול להיות כל השווקים שנמצאים באזור שלהם, זה יכול להיות וייטנאם וקמבודיה וסין וכו', בכל אחד מהמקומות האלה תמיד יהיה להם חברה בת, ותמיד יהיה להם את היכולת לעשות את העבודת שיווק במקום. אז כך שהתשובה לשאלתך, היכולות שלהם לעשות את השיווק באסיה ובמזרח אסיה היא מאוד מאוד טובה, ולעומת זאת, זה נוגע מהחולשה שלהם בשיווק לארצות הברית ואירופה. אז זה שמעתי, אוקיי, אם all slide and voice will be shared after the webinar, אני מניח, מכון הייצוא ישים את זה ב...
בהקלטה, וכולם יוכלו לגשת לזה אחר כך, בעיקר חברי מכון היצוא. כן, זה נכון, ועכשיו אתה יכול לחזור בבקשה למצגת מהיכן שהצגת ולהמשיך עם הטיפים המאוד חשובים שאתה... יש עוד שאלות, אפשר לענות עליה? בבקשה. שאלה של עמית. הוא כבר עזב. והאם יש שגרירות ונספח, זיו שאל אם יש שגרירות ונספח מסחרי, לקוריאה יש שגרירות בישראל, והנספחות המסחרית היא בעצם גוף שנקרא פה, ותפקידו לקדם טכנולוגיות ויצרנים קוריאנים בישראל, בישראל במסגרת השגרירות יש נספחות מסחרית שעומד בראשה בחור מאוד מאוד נחמד ויעיל בשם עופר פורר. ייצור של תוצרת חקלאית טרייה, יש הצלחות לדעתי מועטות בתחום הזה, למרות שהפוטנציאל הוא מאוד מאוד גדול, הרגולציה בקוריאה היא מאוד נוקשה, מאוד מאוד נוקשה, אבל מצד שני ההזדמנות היא מאוד מאוד גדולה, מכיוון שרוב התוצרת החקלאית של קוריאה מיובאת מבחוץ, אפילו אורז ודברים שפעם אסור היה אפילו לייבא מבחוץ, היום מביאים, אם יש, אם יש דברים שהם מאוד מיוחדים ויש לכם מספיק עומק, אז בהחלט שווה לשקול את זה. הדבר היחיד שאני זוכר שמגיע לקוריאה ברמת תוצרת חקלאית טרייה זה סוויטי. יש שתי חברות קוריאניות שמייבאות סוויטי מישראל, נמצא על המדפים בקוריאה, מאוד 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 מוצלח לטעמי. אני לא, אני במקרה מכיר איזה מישהו שהתעסק עם זה, אבל זה, אבל זה, זה הדברים שכרגע יש. צריך לבחון כל דבר לגופו. לגבי שאלה של גברת ששואלת, אני אישה במשא ומתן עם חברה קוריאנית. אני חושב שצריך, צריך לבחון כל דבר לגופו. יש מצבים שקוריאנים כבר התחילו לעבוד איתך, ולא הייתי, לא הייתי ישר זורק והולך, אבל תמיד הם צריכים מישהו שיהיה להם נוח איתו, וקשה להם מאוד לנהל מסע ומתן מול אישה. קשה, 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 זה יהיה לך, אפריורית, בלי לבחון את הדברים, זה יהיה לך מאוד מאוד קשה. אבל יש, יש תמיד חריגים, צריך לבחון כל דבר לגופו, אני לא רוצה לתת פה המלצות שלא לעניין. צריך להסתכל על הדברים, יכול להיות שיש בצד השני מישהו, למשל הקוריאני, שגדל כל חייו בארצות הברית, והוא יכול כן להתמודד, זה באמת דברים שצריך לבחון ממש לגופם. אז לא לוותר על שום דבר כרגע, תבחנו את זה בצורה על הדרך, תראו אם אתם מרגישים שמשהו לא זורם לכם, ותכניסו אולי מישהו, או שתקחי איתך מישהו, יש גם עניין של גילאים, בני כמה אנשים שנמצאים מולך וכולי, אז יכול להיות שהגיל שלך יחפה על, על העניין הזה. אז עוד פעם, זה דברים מאוד מאוד עדינים, אני לא רוצה לפרוץ למסקנות סתם. האם נזכרתי בשם של הבחור מ-LG? תשלחי לי מייל, אני תשלח לי מייל ואני אשלח לך, אשלח לך אפילו את האימייל שלו. אוקיי. זוהר, יש לנו... מה, מה ניתן? מילת סיכום? זוהר? חי איציק, לא, ביקשתי שתחזור למצגת ותמשיך עם הטיפים הנהדרים שלך. אוקיי, כי אנחנו כבר ב-Hind Time, אז תגיד לי, תפסיק אותי קצרים. אתה קיבלת הערכה לאור בקשת המאזינים. הם מסרבים להתנתק, אז הם רוצים עוד, עוד ממך. אוקיי. מישהו כתב לי שהשם שלו יהודה אמר, אבל זה לא, זה אמר, אבל זה לא יהודה. אוקיי. השם של הבחור מלג'י. טוב, אני תהייתי בקשר, אני אשלח לך. אוקיי, בואו נתקדם ככה בריצה על הדברים. אז אמרנו, צריך קוריאנים בוחנים כל דבר, בוחנים באיזה חליפה אתה לובש ובאיזה מלון אתה נמצא, וכל דבר בעצם נכנס לתוך מערכת יחסים מי אתה בכלל. מכיוון שבסופו של דבר המטרה היא לכונן מערכת יחסים, צריך לדעת מי מתעסקים, מי האיש הזה. ולכן המטרה שלהם זה להכיר אותם כמה שיותר.
מגיעים לקוריאה, מגיעים עם מצגת מסודרת, צריך לשאול מישהו, יש אצלנו, אני חושב, אצלנו בבלוג, איך מכינים מצגת לקוריאנים, יש המון דברים שהם רוצים לדעת עליכם, ואתם צריכים לתת להם את הדברים האלה, כי אחרת הם לא מכירים אתכם מספיק, והם לא מכירים אתכם מספיק, אז אי אפשר לעשות, אי אפשר לעשות כל כך הרבה, להתקדם כל כך הרבה. אז המצגת גם צריכה להיות מודפסת, היא צריכה להיות בטוב טעם, היא צריכה להיות עניינית, מקצועית וכו' וכו'. כל נסיעה לקוריאה, תביאו איתכם מתנות. ואם הבחור מולכם הוא נוצרי, מה טוב, אפשר תמיד להביא לו, אני לא רוצה להגיד צלב או משהו בערב יום כיפור, אבל תמיד אפשר להביא לו משהו שהוא ישראלי או משהו שיחבר אליו, זה מאוד מאוד חשוב. כל ההתנהלות, אמרנו אנחנו מאוד מאוד אגרסיביים, אנחנו לוחצים יד ככה כמו ביחידה, בצבא, בקוריאה לוחצים יד, הם פשוט מושיטים את היד, הם לא לוחצים, צריך להיות מאוד מאוד עדין בדברים האלה. כמובן שאני לא מדבר על צ'פחות וכל מיני דברים שנהוגים במקומותינו, ולא נהוגים בקוריאה. על השקף כאן, כפי שאתם רואים, נמצאים 50% מאוכלוסיית קוריאה. השמות קים, לי ופארק מהווים רוב שמות המשפחה בקוריאה. אז זה גם כן להראות את הקטע של ההומוגניות מצד אחד, ומצד שני, אנחנו דוגלים בשיטה שקוריאנים, אנחנו מתנהגים בקוריאה כמו קוריאנים. בקוריאה לא קוראים ליאנג ג'י קים ברחוב יאנג ג'י, ולא, וחוץ מאימא שלו, אף אחד לא קורא לו בשם הפרטי, גם האנשים שעובדים איתו קוראים לו בשם, פונים אליו בפניית כבוד, ופונים אליו בשם המשפחה. ולכן אנחנו מדברים מול הקוריאנים בתוך שימוש בטרם מיסטר. אז יש לנו את מיסטר קים ומיסטר לי ומיסטר פארק, ותלמדו את שלושת אלה, זה כמעט, תמיד אם אתם שוכחים מה השם של הבן אדם מולכם, התחילו עם קים, סיכוי שהתבלבלתם, הוא לא גדול, אבל זה חלק מהכבוד, צריך לתת כבוד. אחר כך יש כל מיני כאלה שרוצים לראות מערבים ויגידו לך תקרא לי JS ותקרא לי קריס וכו' וכו'. זה הכל בשלבים היותר מאוחרים. בשלב הראשון, כבוד. אנחנו מאוד אוהבים לשבור את המסעים ומתנים בדרך של חוש הומור. חוש הומור שלנו שונה מחוש הומור הקוריאני. אז הדרך, מה שקורה שאנחנו מספרים בדיחה ואחר כך צריך לעצור ולהסביר את הבדיחה במשך 10 דקות. השתדלו להשאיר את חוש ההומור, אולי וכולי וכולי, זה פשוט לא עובד. תאמינו לי, ניסיתי, זה לא עובד. קוריאנים נוטים לשתוק במהלך משא ומתן, הם עוצרים והם חושבים. אנחנו, כל פעם שיש שקט, אנחנו נוטים לדבר. גם ככה אנחנו דברנים לא קטנים. ואז יוצא מצב שהם צריכים 5 דקות לחשוב על משהו, ואנחנו מקשקשים, אנחנו חושבים שמשהו לא בסדר, אז אנחנו מתחילים להגיד להם, אבל אולי ככה, ואולי נלך ככה, וכו' וכו'. צריך לדעת לשתוק, פשוט לדעת לשתוק. אנחנו יושבים לפעמים מול קוריאנים, ובמשך שעות, ומדברים, ומצד שני יש 10 קוריאנים יושבים מול מחשבים, ומקלידים כל מה שאנחנו אומרים, ומעניינים. אני מבטיח לכם, הם לא הבינו כלום ממה שדיברתם. צריך לעצור כל 5 דקות, לשאול אותם מה, לאן הגענו לפי דעתם, והאם הם הבינו ושיחזרו על זה, ואחר כך להמשיך. דיברנו על זה שיש 10 דרכים להגיד לא, ויש גם דרכים להגיד אולי. צריך, בקוריאה לא יגידו לנו אף פעם לא, הפגישות הראשונות שלנו יהיו מעולות, אתם תחזרו הביתה, אתם תגידו, תקשיבו, היו פה פגישות מדהימות. כבר הייצור כבר התחיל לעבוד, ה-R&D כבר התחיל להכין, אין לזה שום משמעות, הפגישות הראשונות תמיד יהיו מעולות. כל מה שחשוב זה מה קורה אחרי זה. וצריך לדעת להקשיב מתי הם אומרים לכם לא ולמה. יש כל מיני דברים שאנשים ביקשו מאיתנו, קוריאנים ביקשו מאיתנו, והשותפים הישראלים שלנו אמרו, עזוב אותך, זה שטויות, זה לא חשוב, ומצאנו את עצמנו בלי שותף בחלק גדול מהמקרים. דברים שחשובים להם, צריך לדעת, צריך לנסות לתת להם את הדברים שחשובים להם, אפילו שאנחנו לא מבינים. יש לנו תמיד נטייה להגיד, אוקיי, אני ממהר, דבר איתי במייל, אני אשלח לך. כל הדברים האלה לא יקרו אף פעם. צריך לסגור הכל פנים אל פנים. בקוריאה לא יודעים לעבוד בדברים החשובים במיילים וטלפונים. כולם רוצים לראות את הפנים של הבן אדם שמדבר איתם. ולכן גם חשוב שיהיה לך מישהו בקוריאה שרואים את הפנים שלו, שמדבר, ואפשר לקפוץ אליו בבוקר, בערב, להסביר לו איזה סוכן נוסע, איזה משרד או משהו, שתסתומך עליו.
לבנות מערכת יחסים אצל קוריאנים כמו אצלנו, יודעים שבשביל לגלות מי הבן אדם צריך לראות מה קורה כאשר הוא שותה. ולכן קוריאנים שבאמת רוצים לעשות אתכם עסקים, הזמינו אתכם לצאת החוצה לבלות, נכתב על זה מספיק, פשוט תיפתחו. כבר היה לי מקרה של מישהו באחת החברות הכי גדולות בארץ, שהשקיעו בו המון כסף, לקחו אותו במסוק, לראות את השטח, ואחר כך אמרו לו בואו נאכל ארוחת ערב, והוא אמר להם, אני מצטער, אני מאוד עייף, אני הולך לישון. אז אנא, זה מאוד מאוד חשוב. לקוריאנים דיברנו, מאוד חשוב שאתם תראו בקיאות, אתם תראו שעשיתם שיעורי בית, ואתם מכירים אותה, את התרבות שלהם, הם מאוד מאוד מעריכים את זה, אני לא יודע להסביר יותר מזה, זה מאוד מאוד חשוב לבוא מוכן, חשוב גם להתייעץ לפני שמקבלים החלטות חשובות, פה אנחנו רואים את הנשיא מדבר איתי בדרך לקוריאה, במשלחת שלו ב-2010, זה כמובן אנקדוטה, אבל של שחצן קצת. לנו בקבוצת יונאקו יש כמה יכולות, בוא נגיד כמה כלים שיכולים לעזור לכם. תכף אני אענה על השאלות שנשאלו. אחד, באתר שלנו יש המון המון טיפים עסקיים על קוריאה, ואפשר שם ללמוד. יש את הבלוג שאני כותב כבר כמעט 8 שנים עם המון המון מאמרים, אין שם שום דבר שמוכר כלום, זה הכל מיועד על מנת שאנשי עסקים כמוכם יוכלו לקרוא ויגיעו מוכנים. הבלוג נקרא הקוריאנים, ואתם יכולים גם לעשות מנוי, לקבל את הכתבות כאשר יש לנו זמן לכתוב אותם בזמן. יש גם מי שיש לו פייסבוק, יכול גם להתחבר לפייסבוק של יונאקו, ושם אנחנו מכניסים דברים קצת יותר כלילים, עדכונים על מה שקורה בקוריאה, דברים בעסקים וכו'. שאלות דיברנו, אני חוזר לגבי אחת השאלות. זוהר, אני יכול לענות על עוד כמה שאלות? אתה יכול. טוב, אז תענה לי, אני אענה כבר עוד שאלה. שאלתם לגבי החסמים העיקריים בייצוא לקוריאה. ככה, אחד, רגולציה בקוריאה זה לא משחק ילדים, זה משהו מאוד מאוד רציני. והיא מאוד מאוד נוקשה, ואי אפשר לשחק את המשחקים. כלומר, אפשר לשחק את המשחקים, שזה האמת, אבל לא אנחנו. יש מי שיודע לעשות את העבודה, אבל עדיין צריך להתייחס לזה מאוד ברצינות. חסמים, יש קוריאנים באופן עקרוני, יעדיפו לקנות תוצרת קוריאנית, שהיא נחותה מהמוצר שלך, ובלבד שלא יצטרכו להתעסק איתך עם מישהו זר, שדובר אנגלית, ואי אפשר להבין אותו, ב7 שעות הבדל וכו' וכו'. זה דבר מאוד מאוד קשה להבין אותו, אבל אני אומר לכם שזה קורה גם במוצרים צבאיים, כלומר, קוריאני נקנו טיל קוריאני נחות ולא טיל ישראלי. אלא אם כן זה ממש ממש זה. תזכרו, זה הכל כרוך במערכות יחסים, וכל אחד שיעשה את הסצנריים לבד. ולכן צריך ליצור לקוריאנים תדמית מקומית, צריך לתת להם פרצוף מקומי, שהוא ירגיש שאתה כל הזמן נמצא שם, וזה מוריד את הבעיה הזאת, הוא מרגיש שיש לו מישהו שנותן לו שירות מקומי, נותן לו עבודה, נותן לו יכולת לענות לו בשפה שלו, בלוחות זמנים שלו וכו', זה פותר את הבעיה הזאת של התחרות המקומית. שפה זה חסם כניסה חד משמעי, וכמובן, בעיות תקשורת, שגם אם מדברים אנגלית, הזכרתי את זה, זה לא קל, זה ממש לא קל. אנחנו גם חסרי סבלנות, אנחנו חסרי סבלנות, הקוריאנים הם חסרי סבלנות, ושני הדברים האלה מתנגשים לפעמים, וצריך קצת ככה להירגע ולקחת את הנשימות ולעשות את העבודה. יש המון פעמים הבדלי ציפיות בין הצדדים, בקשר למה, לאן הולכים. לפעמים מביאים לי קוריאני, אני יושב איתו חצי שעה, ואז אני מגלה שהוא בכלל הגיע לארץ לאיזה משהו שונה לחלוטין ממה שהישראלים חשבו שהוא מגיע. פשוט צריך לדעת, לשאול אותם את השאלות הנכונות, להבין למה הם באים, מה הם צריכים בדיוק, וכו' וכו'. עוד דברים בחסמים,
דיברנו על תדמית, יש תדמית של מוצר, ישראל תמיד, אנחנו יכולים לייצר דברים מדהימים, אבל אם התדמית שלנו היא לא של מוצרי קוסמטיקה, אז יהיה קשה לנו להכניס מוצרי קוסמטיקה, אפילו שהם יהיו הכי מדהימים. ויש לנו גם נטייה מבחינת חסמים, שאנחנו מגיעים לקוריאה, כי אם פעם מכרנו ליפן או מכרנו לסין, אנחנו חושבים שאנחנו נוחתים בקוריאה וכבר אנחנו מכירים הכל, לצערנו זה לא כך, קוריאה וסין הן מדינות שונות לחלוטין. זה בעניין חסמי כניסה לקוריאה. שאלה מבחינת רישוי או דרישות ממשל אחרות, יש כמות הדרישות של הרגולטור בקוריאה היא אינסופית ומשתנה כל הזמן, אז זה צריך פה לעשות כל תעשייה לגופה. שולי הרווח בעסקאות עם קוריאה בדרך כלל מאוד נמוכים, לאו דווקא. במוצרי צריכה קוריאני למשל, או מוצרים שאתה בעל, יתרון בולט, אנחנו לא מוצאים את הקוריאנים מנהלים איתנו מסע ומתן על המחירים. מכיוון שיש כנראה מספיק בדרך להתחלק בכל הרווחים, אני לא חושב ששולי הרווח הם של אס, בסדרי גודל של סין ואסיה וכו'. בהחלט אפשר לעשות עבודה בשולי רווח מאוד מאוד טובים, כמובן תלוי במוצרים וכולי, אבל זה בבסיס על הניסיון שיש לנו עם לקוחות שלנו. כן, ותודה לניסים שהזכיר שהבחור מ-LG שמו דניאל אמר, נשלח את האימייל בנפרד, כדי שלא יהיה פה איזה פרסום מיותר ל-LG. זהו. יפה. איציק, אני מציע שנסכם את הוובינר להיום. כן, תודה רבה. שמחתי מאוד להיות איתכם, עם כל אחד ואחד מכם, למרות שלא ראיתי אתכם, זה ממש את הניסיון ייחודי גם בשבילי. אתם מוזמנים להיות איתנו בקשר כמובן, כל מי שצריך משהו. ואני מאחל לכולם גמר חתונה טובה ושתהיה שנת קוריאה, כמו שאומרים אצלנו. יופי, בנימה אופטימית זאת, תודה לך איציק, ולהתראות לכולכם, המשך יום נעים. תודה רבה. נסגור הקלטה.